מאחורה. 6-24-83-83. We're stuck in the building להביא את המפתחות שלמטה. and they don't have keys. יש לי מפתחות לכאן. As you can see, they're very prepared for this situation. תורידי לי את המפתחות שלמטה. מה? בסדר. מה הוויכוחים אני רוצה לדעת? רגע, זה לטלוויזיה? מה היא עשתה לי? הנה, בא, יבוא ישועה. תראה מה שקורה כאן. תוסיפי לי את זה רגע. אתה יודע מה אני מציע? להוציא פה את הצירים. יכול להיות. עולה, זה דבוק לקיר. צריך משהו דק, לתקוע את זה. יותר משחק מזה. אין לך מגע להרים אותו. יש? כל הכבוד לך. יאללה, שבת שלום. שלא ייתקע עוד פעם. רגע, אבל עכשיו תקעתם אותי. רגע, אבל שלא ייתקע עוד פעם. אני אוציא אותו, גמרנו. תשאיר את זה פתוח. תשאיר את זה פתוח, אני אוציא את זה.